בסרטון זה אני אתמחר איגרת חוב לארבע שנים בערך נקוף של 400 שקלים. האיגרת משולמת בארבעה תשלומים שנתיים שווים. הריבית 10% על יתרת הקרן כל שנה. שיעור התשואה להיוון 12%. מהו מחיר איגרת החוב היום? אז בואו נבנה את תזרים המזומנים של האג"ח. תזרים המזומנים 0 מייצג היום, 1 עוד שנה, 2, 3, 4. נתחיל עם הקרן. אז הקרן נפרד בארבעה תשלומים, אז בכל שנה יש לנו 100, 100, 100 ו-100. הריבית שלנו היא 10%, אז 10% על היתרה הכוללת בשנה ראשונה 400 יוצא 40. הריבית בשנה 2 על יתרה של 300 זה 30. בשנה 3 היתרה היא 200, אז זה 20. ובשנה רביעית יתרה 100, ריבית של 10% זה רק 10. אז הטוטל בכל שנה, התזרים לשלם בכל שנה, בשנה ראשונה 140 קרן פלוס ריבית, בשנה שנייה 130, בשנה שלישית 120, בשנה רביעית 110. עכשיו, כדי למצוא את מחיר איגרת היום, כאשר שיעור התשואה הוא 12%, נהוון כל תזרים לפי הריבית שלו, אז פי, מחיר האיגרת, שווה ל-140 מחולק ב-1.12 בחזקת 1 ועוד 130 לחלק ל-1.12 בחזקת 2 ועוד 120 לחלק ל-1.12 בחזקת 3 ועוד 110 לחלק ל-1.12 בחזקת 4. התוצאה שנקבל תשקף את המחיר של איגרת החוב. אז למעשה מחיר איגרת החוב, הערך הנוכחי של כל התזרימים שבנינו, פי שווה ל-383.96. זה מחיר האג"ח ביום ההנפקה.